אנחנו בעזר השם בתהילים פרק חדש, פרק עין זין. פרק עין זין. אומר דוד המלך, למנצח על ידיתון לאסף מזמור. קולי אל אלוהים ואצעקה, קולי אל אלוהים ואאזין אליי. יש פה מחלוקת במפרשים, המזמור הזה שאמר דוד המלך, על מתי הוא מכוון את זה. רוב המפרשים אומרים שדוד המלך אמר את זה על זמן של הגלות. עם ישראל נמצאים בגלות אחרי חורבן בית ראשון, ולאחר מכן, אחר חורבן בית שני, עד הזמן הזה נמצאים בגלות. אז על זה אומר דוד המלך, הוא מתנבא על הזמן העתידי ומתפלל להשם יתברך, קולי אל אלוהים ואצעקה, צועק להשם יתברך ביום צרתי על הצרות שיש לעם ישראל בזמן הגלות. אבל יש ספר מנוחת שלום של אחד מרבני לוב, מרבני טריפולי, והוא כותב שלפי דעתו המזמור הזה שאמר דוד המלך הוא מכוון על הזמן של עזרא הסופר, כשהוא בא, תודה רבה, כשהוא בא לארץ ישראל ובזמן בית שני, תחילת בית שני, ובתחילת בית שני המצב של עם ישראל לא היה כל כך טוב, היה צרות עדיין מן הגויים, היו עושים להם כל מיני בעיות. כנגד הזמן הזה אמר דוד המלך את המזמור הזה. אם אנחנו רוצים כדי להיכנס למצב הזה שהיה אז, אנחנו צריכים לראות מה היה המציאות, ההיסטוריה שהיה באותו זמן שעם ישראל כשהתחילו לבנות את בית שני. אנחנו יודעים שעם ישראל יצאו לגלות, היו בגלות במשך 70 שנה. אחרי הגלות של 70 שנה חזרו שוב פעם ובנו את בית שני. בזמן הזה שעם ישראל יצאו לגלות, היו אז כל מיני נביאים שהוכיחו את עם ישראל, ירמיה, ישעיה, ועם ישראל השתדלו אבל לא הלכו בדרך השם, היה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. לכן בעקבות זה הקדוש ברוך הוא שלח, הגיע נבוכדנצר, החריב את בית המקדש, ועם ישראל הלכו בגולה, הלכו לבבל, היו שם בבבל במשך כ-70 שנה ולאחר מכן חזרו. בתקופה הזאת שהיו נמצאים שם בגולה, אז התווסד מה שנקרא כנסת הגדולה. היה כנסייה גדולה של 120 אנשים גדולים שחלקם היו נביאים, והם ביחד היו מתאספים ומחליטים כל מיני החלטות, כל מיני דברים לטובת עם ישראל, וקראו לאיסוף הזה, לכינוס הזה, כנסת, אנשי כנסת הגדולה. היה שם חנניה, מישאל ועזריה היו מאנשי כנסת הגדולה, חלק היו נביאים, חגי, זכריה, מלאכי היו מאנשי כנסת הגדולה, מרדכי היהודי היה מאנשי כנסת הגדולה, ועוד דניאל היה מאנשי כנסת הגדולה. כל אלה, האנשים האלה, היו אנשי כנסת הגדולה, ובראשם עמד ראש הכנסת, היה עזרא הסופר, הוא היה ראש כנסת הגדולה. למה קראו להם אנשי כנסת הגדולה? מה זה הגדולה? הגמרא אומרת, אמר רבי ישוע בן לוי, למה נקרא שמן אנשי כנסת הגדולה? בגלל שהחזירו עטרה ליושנה. דהיינו, משה רבנו, שהתפלל להשם יתברך, כתוב שהוא אמר, האל הגדול, הגיבור והנורא. הוא הזכיר גם גדול, גיבור ונורא. אבל לאחר מכן שירמיה, ירמיה היה בזמן חורבן הבית, כשהוא מתפלל להשם יתברך, אז שם הוא לא הזכיר נורא. למה? אמר ירמיה, הקדוש ברוך הוא גרם לכך בכוחו הגדול שיבואו גויים והחריבו את בית המקדש באבונות עמו ישראל. אז אם ככה, אדם שמסתכל מבחוץ בעין פשוטה אומר, עיין נרואותיו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא נורא, אבל אנחנו לא רואים את נרואותיו של הקדוש ברוך הוא. אז איך נאמר הגדול, הגיבור והנורא? לא רואים את היראה ממנו. באים גויים ונמצאים שם באותו מקום ועושים מה שעושים בבית המקדש, דברים מזעזעים שמובא בגמרא, איך שהתנהגו שם הגויים בבית המקדש. לכן ירמיה לא אמר נורא. בא דניאל, דניאל, כתוב במדרש שיש שלושה אנשים שהם ראו שלושה עולמות, נוח, איוב ודניאל.
נוח ראה את העולם לפני המבול. העולם היה ביישובו, היה כל טוב. לא היה מצב יותר טוב מאשר לפני דור המבול. אז הוא ראה את העולם ביישובו, אחר כך היה המבול, ראה את העולם בחורבונו. לאחר מכן הוא יצא והוא חי אחרי המבול עוד כ-300 שנה. אז הוא ראה בנים ובנות, וראה את העולם שוב פעם מתיישב. אז נוח ראה שלושה עולמות. ראה עולם ביישובו, עולם בחורבנו, עולם ביישובו שוב פעם. אותו דבר איוב. איוב היה, כל טוב היה לו. לאחר מכן נגזרו עליו גזרות, ראה את העולם בחורבנו, בחורבן האישי שלו, איוב. איזה צרות, איזה איסורים היה לו, שהיה יותר קל בשבילו למות מאשר לחיות ולסבול את האיסורים הללו. ולאחר מכן, שוב פעם, הקדוש ברוך הוא השיב את שיבות איוב כבראשונה והגדיל עוד יותר ממה שהיה לו קודם לכן. אז הוא ראה שלוש עולמות. ראה את עולמו שלו הוא ביישובו, בחורבנו ושוב פעם ביישובו. והשלישי זה דניאל. דניאל, לפי הדעה הזאת, היה בבית ראשון, ראה את בית ראשון וראה אחר כך בחורבנו, ראה את חורבן הבית. והוא היה מאותם אנשים שנבוכדנצר אמר שיביאו מבני ירושלים, מבני יהודה, לקחו אותם לבבל. הוא היה אצל נבוכדנצר, היה שם מהסריסים אצל נבוכדנצר, אצל בנו, אצל נכדו, אצל אחר כך דריווש. הוא היה בכמה וכמה דורות, כל 70 שנה של הגלות היה קיים דניאל. ולאחר מכן שנבנה בית המקדש השני, גם כן לפי הדעה הזאת בחזל, במדרש, הוא היה בארץ ישראל והוא ראה את הבית ביישובו. אז הוא ראה שלושה עולמות. ראה בית ראשון ביישובו, ראה חורבן בית המקדש, כל ההישג הזה. הוא היה פה, הוא ראה בזמן החורבן, והוא נלקח לגולה, והוא חי שם במשך 70 שנה וחזר. כשהם הלכו לשם הם היו בגיל 13. חנניה, מישאל ועזריה ודניאל, כתוב שהם היו בגיל 13. אז 70 שנה לאחר מכן, גיל 83, 85, זה עדיין היה סביר. הוא היה, בזמן הזה הוא חזר, והוא היה ראה שלושה עולמות. אז הוא היה בזמן, באותו זמן. הוא גם כן היה מאנשי כנסת הגדולה. אבל כתוב שהוא כשלעצמו, כשהוא בספר דניאל, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, אז שמה הוא לא אמר גיבור. למה הוא אמר, הנה אנחנו נמצאים עכשיו ב-70 שנה האלה של הגלות, ובשנים הללו באים אומות העולם ומשתעבדים בעם ישראל. ואדם שמסתכל ורואה אומר, איה גבורותיו של הקדוש ברוך הוא שבאים אומות העולם ומשתעבדים בבניו. אז אפילו שאנחנו יודעים ובטוחים ולא היה צל צילו של ספק לדניאל שהקדוש ברוך הוא גיבור ונורא, אבל הוא אמר, איך אני אומר גיבור כאשר עין של בשר ודם לא רואה את גבורתו של השם יתברך? לכן הוא לא אמר גיבור, כי הם היו אנשי אמת, אומרת הגמרא. באו אחר כך אנשי כנסת הגדולה ואמרו שוב פעם בחזרה, הגדול, הגיבור והנורא, כמו שאנחנו אומרים בתפילה בברכה הראשונה ב-18, גדול, הגיבור והנורא. למה? אמרו, אדרבה, מה זה, איפה נוראותיו של הקדוש ברוך הוא? זה נוראותיו. אם לא נוראו של הקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות שאומה אחת נמצאת בין 70 זאבים וכולם שונאים אותה והכבשה הזאת עדיין שורדת? זה רק בגלל שיש את מוראו של השם יתברך, שהאומות העולם כמה שהם מנסים לייצר לעם ישראל, אבל יש להם את הפחד. ולכן אדרבה, שם רואים את מוראותיו של הקדוש ברוך הוא, ושם רואים את גבורותיו, שגם כן, שזה שבאו נוכרים והיו בהיכל ועשו מה שעשו, זה גבורותיו של הקדוש ברוך הוא, שהוא באותו רגע נתן כוח לאותם אלה שיעשו את זה. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. זה גבורתו של השם יתברך. וזה גם בשר ודם יכול להבין את הדבר הזה. לכן חזרו לומר, הגדול, הגיבור והנורא. ולכן קראו להם אנשי כנסת הגדולה. אומר המחזור ויטרי, למה נקראו אנשי כנסת הגדולה? שהיו כנסייה גדולה וחשובה לפני המקום, וגידלו לקדוש ברוך הוא, והחזירו עטרה ליושנה, ואמרו שוב פעם, הגדול, הגיבור והנורא. אז אנשי כנסת הגדולה, על שם זה שהם גידלו, אנשי כנסת הגדולה שגידלו להשם יתברך, שחזרו לומר בחזרה, כמו שאמר משה רבנו, הגדול, הגיבור והנורא. לכן כל ה-120 אנשי כנסת האלה נקראו בשם כנסת הגדולה. והם תקנו לנו הרבה תקנות, אנשי כנסת הגדולה. כתוב בגמרא במסכת ברכות, שאנשי כנסת הגדולה, הם תקנו לעם ישראל ברכות. אנחנו מברכים, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שהכל, כל מיני ברכות. מי תיקן את הנוסח, איך לומר?
אנשי כנסת הגדולה. כבר קודם לכן כתוב שדוד המלך 500 שנה אולי ברך לפני בית ראשון הוא תיקן שיברכו 100 ברכות בכל יום. אז כבר היה דוד המלך עליו השלום שתיקן לברך 100 ברכות, אז היה ברכה, היה מושג כזה של ברכה. אבל מה הנוסח של הברכה, איך לברך, מה לברך, מה לומר, זה אנשי כנסת הגדולה, הם תיקנו את זה. אותו דבר תפילות, התפילות שאנחנו מתפללים, תפילת 18, מי תיקן את הנוסח הזה? אנשי כנסת הגדולה. יש בתפילה שאנחנו מתפללים, יש כוונות גדולות. מי שיזדמן לו יראה סידור של המקובלים, כמה דפים יש שם, הופכים, הופכים. רואים לפעמים מקובלים שמתפללים, כמה זמן לוקח להם תפילת הלחש? זמן רב. כמה זמן על מה כל הכוונות שעושים, זה בעיקר בברכה הראשונה. שמה זה, שמה יש כל מיני כוונות, על זה מכוונים שם אנשי כנסת המקובלים, המכוונים. אבל כמו שיש כוונות בזה, ככה אומר רב חיים מוולוז'ין, אותו דבר שאנשי כנסת הגדולה תקנו את ה-18 ברכות, היה להם בכל ה-18 ברכות, בכולם, ללא יוצא מן הכלל, כל מיני כוונות והשגות. זה לא איזה מילים שראו בחוכמתם לומר אותם. הכל זה סודות עמוקים. ואת כל הנוסח הזה תקנו לנו אנשי כנסת הגדולה כל ה-18 ברכות. אותו דבר קדושה. שהנוסח של הקדושה, אנשי כנסת הגדולה. הבדלה שאנחנו עושים במוצאי שבת, המקום שלה, היכן להבדיל, מתי להבדיל, זה אנשי כנסת הגדולה תקנו מתי. וגם הנוסח של ההבדלה, יש הגמרא אומרת שצריך לומר מספר הבדלות, 7 הבדלות אנחנו אומרים, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה, 7 הבדלות מזכירים שם. אנשי כנסת הגדולה הם שתקנו את כל הנוסח הזה של ההבדלה שאנחנו אומרים. גם יש נוסח של ברוך שאמר, שגם כן כתוב באחד הראשונים, שנפל פתק ואז ייסדו את זה, וזה גם כן היה באותו זמן של כנסת הגדולה. אז הם ייסדו את הדברים הללו שאנחנו עד היום מתפללים ואומרים כל אלה ברכות, זה אנשי כנסת הגדולה ייסדו. גם חלק מהתנך שיש, הרי את החמישה חומשי תורה זה משה רבנו כתב. אבל את שאר מה שיש לנו, נביאים כתובים, זה תקנו את זה כל מיני נביאים. אז אנשי כנסת הגדולה גם כן חיברו כמה ספרים מהנח. ספר יחזקאל, כתבו את זה אנשי כנסת הגדולה. למה יחזקאל, הוא היה בגולה, שפותחים בספר יחזקאל, כתוב שמה, אני על נער כבר. אז הוא אמר את זה כשהוא היה בחוץ לארץ, הוא התנבא את הנבואה שלו. ומה שנאמר בחוץ לארץ, זה לא היה ניתן להיכתב שמה. אז הוא לא כתב את זה. לאחר מכן, כשבאו לארץ ישראל, אנשי כנסת הגדולה כתבו את הדברים הללו. אותו דבר, דניאל. אמנם דניאל אמרנו שהוא הגיע לארץ ישראל, אבל הדברים שהוא התנבא, זה היה שמה, בחוץ לארץ. לכן, דניאל הוא לא בגדר של נביא. הוא לא נחשב נביא, אבל היה דברים שהוא התגלה לו. אז הדברים הללו לא נכתבו שמה בחוץ לארץ. כשהם באו לארץ ישראל, אנשי כנסת הגדולה, כתבו את זה. כנ"ל מגילת אסתר, זה היה בחוץ לארץ. באו לארץ ישראל, כתבו את זה. תרי עשר, זה ספרים קטנים. הם באו לארץ ישראל, והם כתבו את כל הדברים הללו, את היחזקאל, תרי עשר, דניאל, מגילת אסתר, הם כתבו את זה פה בארץ ישראל. בראש הכנסייה הזאת, כמו שאמרנו, עמד עזרא הסופר. הוא היה הגדול שבהם, הוא היה ראש כנסת הגדולה. יש בספר עזרא, כתוב שמה, לעזרא הכהן הסופר, סופר מצוות השם. פעמיים כתוב, לעזרא הכהן הסופר, סופר מצוות השם. מה זה עזרא הכהן, הכהן הסופר, סופר מצוות, פעמיים סופר סופר. אומר הירושלמי, מה זה סופר סופר, פעמיים סופר. אומר עזרא הסופר, הוא היה סופר בדברי תורה ובדברי חכמים. דהיינו, יש לנו בתורה כמה מילים יש שם, כמה אותיות יש בתורה. עזרא הסופר היה יודע בדיוק מספר המילים והאותיות שבתורה. גם אנחנו יכולים לקחת חומש ולספור כמה מילים וכמה אותיות יש. אבל עזרא הסופר, אומר המפרש קורבן העדה, הוא היה בקי בחסרות ויתרות, וידע בדיוק איפה אותו זמן לא היו יודעים, לא היה מסורת ברורה,
איפה, מה חסר ומה יתר. בא עזרא סופר ואמר, פה חסר, כתיב חסר, פה כתיב מלא, יש בסוכות, בסקד, בסקד, בסוכות, פעמיים כתוב חסר, פעם כתוב מלא. זה עזרא סופר, הוא זה שאמר, הוא זה שבא ואמר לנו, כאן זה חסר, זה כבר נאמר למשה מסיני. אבל כמו שבגמרא כתוב שיש כמה דברים ששכחום וחזרו ויסידום, אז זה עזרא הסופר, הוא זה שבא ואמר, ככה אני מקובל שפה זה חסר, פה זה מלא, והוא לפי זה ידעו בדיוק את המספר של האותיות במסורת, איך זה בדיוק, איפה מלא, איפה חסר. ואותו דבר פעמיים סופר, מה זה הסופר השני? שהיה סופר את כל ההלכות שיש, כתוב החמישה לא יתרומו, ואם תרמו אין תרומתן תרומה, ויש כאלה שלא יתרמו, ואם תרמו תרומתן תרומה, לתת תרומות ומעשרות, לא כל אחד, חירש לא יתרום, אם תרם תרומתו תרומה, יש שלא יתרמו ואם תרמו תרומתן תרומה. אז הוא היה עושה כללים בכל הדברים הללו, כל התורה הייתה סדורה לפניו. יש בן אדם שהוא אומר, תשמע, בהלכות חולה שיש בו סכנה נחלק את זה לחמישה חלקים, בגדר של מה הוא חולה שיש בו סכנה, מה דרכי הרפואה מותרים לעשות לחולה שיש פה סכנה, והאם יש דברים שאסור לעשות לו או שבת הותרה, וכנל נסכם את זה גם כן, על ידי מי לעשות את זה, על ידי יהודי, על ידי גוי. יש אדם שכל התורה מסודרת לו בצורה ברורה, זה כך וכך, יש דברים שאסורים ויש שמונה דברים, פעולות שמותרות, יש כך, יש אנשים, שלושה אנשים שאסור להם לעבוד, ויש אנשים שדווקא על ידם צריך לעשות, הכל מסודר לו. אצל עזרא הסופר הכל היה תורה ברורה, מסודרת, היה עושה, נותן בכל דבר, כמה מלאכות, תל מלאכות, כך וכך, כמה חייבי קריטות יש, כך וכך, הכל הדברים היו מסודרים אצלו, הכל היה נותן בהם עניינים, לכן הוא נקרא עזרא הסופר, סופר, שהוא היה סופר גם את המניין של כל האותיות שבתורה וגם את כל הדברים שיש, כל ההלכות, הכל היה מסודר אצלו, והוא זה שעמד בראש כנסת הגדולה, הוא עזרא הסופר הזה. כתוב בגמרא במסכת יומא שבאותה תקופה שהם חזרו ובאו והיה בניין בית שני, אז באותו זמן כתוב בספר עזרא שהם התכנסו ויצעקו אל אדוני אלוהים בקול גדול. מה פירוש? אומרת הגמרא במסכת יומא שהתאספו אנשי כנסת הגדולה והיו בחצר בית המקדש, והם צעקו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרי אתה נתת לנו יצר הרע של עבודה זרה. למה נתת לנו יצר הרע של עבודה זרה? כדי שנקוף את יצרנו ונקבל על זה שכר, זה המטרה. אבל אומרים לפניו הקדוש ברוך הוא, הרי היצר הרע הזה של עבודה זרה הוא זה שהיה אצלנו בבית ראשון. בית ראשון הרי חרב בגלל שלושה דברים, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אז זה גרם שנחרב בית המקדש בגלל היצר הרע הזה. וגם כשהלכנו לגולה, עדיין היצר הרע הזה נמצא בינינו. וגם עכשיו שאנחנו חוזרים לפה, עדיין יש את היצר הרע שנמצא בינינו, יצר הרע של עבודה זרה. אז אמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כל מה שנתת לנו את היצר הרע של עבודה זרה, כדי שנקוף אותו ונקבל איזה שכר, אבל אנחנו לא יכולים, קשה לנו. כתוב בזמן בית ראשון על מנשה, שהוא היה הולך ועובד עבודה זרה, ואחד מהאמוראים אמר, למחר נדבר במנשה חברנו, שהוא היה עובד עבודה זרה. אז הוא בא אליו בחלום הלילה ואמר לו, לי אתה קורא חברנו, מה אני חבר שלך? תגיד לי, אתה יודע מאיפה בוצים את הלחם? שצריך לבצוע, מאיפה בוצים? והוא לא ידע. אז הוא אמר לו, אתה לא ידעת הלכות הללו, אז מה אתה קורא לי חבר, אני חבר שלך? אז הוא אומר לו, אם ככה, אם אתה כזה תלמיד חכם גדול, אז למה עבדת עבודה זרה? הוא אמר לו, היצר הרע גדול, אם אתה היית בדור שלנו, היית מרים את שולי הגלימה ורץ כדי לעבוד עבודה זרה. היה יצר הרע גדול. אז עכשיו, זה היה בבית ראשון, עכשיו גם בתחילת בית שני, אומרים, ולא של עולם, זה החריב לנו את בית המקדש. גם עכשיו היצר הרע הזה נמצא בינינו. עדיין, שוב פעם יכולים להגיע למצבים כאלה, אז אנחנו מבקשים לך, ריבונו של עולם, נתת לנו את זה כדי לקבל שכר, לא אין ולא שכרן. קח את היצר הרע של עבודה זרה, ולא יכולים לעמוד בזה. אז באמת כתוב שנפל להם פתק מן השמיים, והיה כתוב על זה,
א', מ', ת', אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. חותמת שהקדוש ברוך הוא מסכים איתם, שימסר בידם יצר הרע של עבודה זרה. והם התפללו להשם שלושה ימים ושלושה לילות, ויצא כמין ארי, גור של ארי, מבית קודשי הקודשים. היה שם הנביא עידו בן זכריה, אמר להם, הנה, הנה, זה יצר הרע של עבודה זרה. לקחו אותו ושמו אותו בדוד של עופרת, שעבר, זה סוג של ברזל, שלא ישמעו את קולו, ואז התבטל היצר הרע של עבודה זרה. לכן היום אין כמעט יצר הרע של עבודה זרה. לא כמו שהיה פעם. עדיין יכול להיות, יש בני אדם, גם יהודי יכול להיות לו יצר הרע של עבודה זרה, ויש כאלה שחס ושלום בודדים שנכשלים בזה, אבל לא באותה צורה שהיה בכלל באותו זמן. אז היצר הרע חזק מאוד. מי אלה שביטלו את זה? אנשי כנסת הגדולה בניצוחו של עזרא הסופר. ואומר את המדרש אומר שהיה ראוי עזרא הסופר שתינתן התורה על ידו. למה? שהוא היה צדיק גמור והוא חיזק את הדור שלו. כתוב שם בספר עזרא שהוא הפריש אותם מנשים נוכריות, הוא חיזק אותם הרבה מאוד. אז הוא היה ראוי שהתורה תינתן על ידו. אלא שקדמו דורו של משה רבנו, שהיה דור דעה והיו ראויים לקבל את התורה, אז הם קיבלו את התורה. אבל אלא ואחי, אם הם לא מקבלים את התורה, אז הוא היה מקבל את התורה, הוא היה זה שעל ידו הייתה ניתן את התורה לעם ישראל. כך אומר הירושלמי. למה? כי דורו של עזרא הוא העלה אותם לדרגות גבוהות מאוד, והוא עצמו היה צדיק גדול מאוד, והיה ראוי שהתורה תינתן על ידו. אלא שכבר זכו וקיבלו את התורה קודם לכן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. בסוף מסכת מגילה כתוב שעזרא הסופר תיקל כמה וכמה תקנות לעם ישראל. תקנה אחת, מתי שאנחנו קוראים בתורה, יש קריאה, סדר לקריאת התורה. אנחנו כל פעם גומרים את המחזור של חמישה חומשי תורה בשמחת תורה. אז עזרא הסופר תיקן להם לישראל שיהיו קוראים את הקללות שכתוב בסוף חומש ויקרא, קוראים את זה לפני עצרת. ואת הקללות שאומרים בספר דברים, בפקי תבוא, את זה בסוף השנה, לפני שראש השנה. למה? עצרת זה בבחינת ראש השנה, כי אז נידונים על האילן. ובראש השנה זה גם כן תחילת שנה, ברור. אז הוא אומר, תכלה שנה וקללותיה. זה יש את הקללות הללו, את התוכחות, אחרי זה מתחיל שנה חדשה, זה גמרנו, זה שנה קודמת, עכשיו שנה חדשה, מכאן ולאבא חושבנה טבעה. אז עזרא הסופר הוא זה שתיקן להם לישראל, שיהיו קוראים קללות שבתורת כהנים קודם שבועות. שבספר דברים, דהיינו פרשת כי תבוא, קודם ראש השנה. זה תקנה שלו. בבבא קמא כתוב שהוא תיקן 10 תקנות אחרות, כתוב שמה, לישראל. הוא תיקן שיהיו קוראים בתורה במנחה בשבת. קודם לכן לא היו קוראים בתורה במנחה בשבת. היו קוראים בתורה רק בשבת בשחרית. כמו שהיום קוראים, ככה היו קוראים גם אז, בתורה, בשבת, בשחרית. אבל ביום שבת במנחה, היו באים מתפללים מנחה, חיים טובים ולשלום. לא היה קריאת ספר תורה. מי תיקן שיקראו בתורה בשבת? זה תיקן את זה עזרא הסופר. למה? משום יושבי קרנות. יושבי קרנות מסביר רש"י, לא הכוונה אנשים בטלים שמשתעממים. רש"י מסביר יושבי קרנות, הכוונה אנשים שהם יושבים בחנויות. הם לא יושבים בבתי מדרש, הם לא באים לשמוע שיעורי תורה, הם לא יושבים ועוסקים בתורה. הם כל היום עסוקים לפרנסתם, מהבוקר עד הערב, מצאת החמה, צאת הנשמה. ואין להם זמן לשבת ולעסוק בתורה. מתי הזמן היחידי שיש להם? יום שבת. אז באים ביום שבת, שומעים קריאת התורה גם כן. אמר עזרא הסופר, אנשים הללו אין להם כמעט חיבור לתורה. אז גם ביום שבת במנחה, הם כבר באים לבית הכנסת, נקרא בתורה גם אז. לכן תיקן עזרא הסופר שמלבד הקריאה שקוראים בשבת בבוקר, יקראו גם כן בשבת במנחה. שלושה עולים יקראו. מלבד זה, היו קוראים בתורה בשני וחמישי, לא היה קריאת התורה כמו היום, שלושה אנשים שעולים, אלא נביאים ראשונים תיקנו להם שיהיו קוראים בן אדם אחד, בשני וחמישי בן אדם אחד עולה וקורא בתורה שלושה פסוקים. או יש דעה בגמרא, שלושה בני אדם עולים, כל אחד קורא פסוק אחד. זה הכל. הראשון מברך ברכה לפניה,
והשני עולה בלי ברכה, והשלישי עולה עם ברכה לאחריה. שתי ברכות לפניה ולאחריה, לפני הראשון ואחרי השלישי. זה הכל. בא עזרא הסופר אומר, מה? יקראו רק שלושה פסוקים על ידי עולה אחד או שלושה עולים? זה לא מספיק. תיקן עזרא הסופר שיקראו בתורה בשבת ובשני וחמישי, כל יום שני וחמישי, שלושה עולים. וכל עולה יקרא שלושה פסוקים לפחות, ובסך הכל שיהיו 10 פסוקים. קודם לכן זה לא היה. זה תיקן עזרא הסופר. ולמה התקנה הזאת? בגלל שכתוב והלכו שלושת ימים, שהיו במראה, כתוב שהלכו שלושת ימים ולא היה להם מים. אז אומרים חז"ל, מה פירוש לא היה להם מים? שאין מים אלא תורה. הלכו שלושה ימים בלא תורה. אז אמרנו, היה תקנה בזמן נביאים ראשונים כבר, משה רבנו, שיקראו בתורה. אמר עזרא, צריך כל שלושה ימים שיהיה תורה, אבל יותר תורה. אז לכן הוא תיקן שיקראו את לפחות שלושה עולים שכל אחד קורא שלושה פסוקים, בסך הכל 10 פסוקים. זה תיקן עזרא הסופר. מאז יש את התקנה הזאת. ולמה דווקא בשני וחמישי? כי בשני וחמישי זה הזמן שכבר מצויים, היו באים, ויש, גם כן היה, עזרא הסופר היה, עשה עוד תקנה, שידונו, בתי דינים ישבו באיזה ימים? בימים שני וחמישי. זה היה זמן של התכנסות. היו מגיעים כבר, מתפללים, כי היה קריאת התורה, אז היו באים, קוראים בתורה, ואז גם כן, אם בן אדם יש לו ויכוח עם חברו, לאיפה הולכים? הולכים לבית דין. אז שני וחמישי זה היה הזמן שהיו גם כן בתי דינים קבועים, פתוחים בשני וחמישי. דיינו, אם רוצים בתי דינים להיות ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שיהיו. אבל לכל הפחות שיש שני וחמישי. בזמנם זה לא היה כמו היום. היום, כל המקום זה נקרא כמו יישוב. נמצאים פה בירושלים, הכל זה אותו דבר. גם אדם שנמצא במושב, יש רכב, יש תחבורה, מגיעים. בזמנם, אלה שהיו נמצאים בכפרים, לא היו נמצאים כל יום באים לעיר. אלא מתי? היה להם זמנים. הזמנים שהיו מגיעים זה היה שני וחמישי. אז תיקן עזרא הסופר, שאם צריך דבר, איזשהו דין תורה, אז יהיה להם בתי דין מצויים. אז אמר, בתי דין יהיו נמצאים בשני וחמישי, אז יהיו פתוחים. זה תקנה שלו. כנ"ל, תיקן עזרא הסופר, שיהיו מחפשים בחמישי בשבת. דהיינו, שחפשו את בגדיהם כביסה. כביסה זה לא כמו היום. היום, כביסה, לוקחים את הבגדים, שמים במכונה, לוחצים, איזה מסלול לעשות, של שעה, של זה, מסלול 2, לא חצי, וגמרנו, באים אחרי שעתיים, או תולים, או מעבירים את זה למייבש, וגומרים. זה כלום, זה צחוק לעשות כביסה. אבל בזמנם, לעשות כביסה, זה היה יום של כביסה. זה היה דבר קשה מאוד, היה לוקח זמן, היה המעשה המפורסם, על אמו של הרב אלישיב, שהיה לוויכוח עם השכנה, והיא גרמה לה שהכביסה שהיא עשתה תתלכלך, והיא שתקה, והיא זכתה בשביל זה לבן כמו הלשם. למה היא זכתה לזה? מה היה כל כך המסירות? כי אז לעשות כביסה, זה היה הישג גדול מאוד. אז תיקן עזרא הסופר, שהוא מחפשים בחמישי בשבת. מה הייתה התקנה שלו? יש אומרים שהתקנה של עזרא הסופר הייתה, שבן אדם יגיע לשבת עם כביסה, בגדים מחובסים. אם לא נחליט יום, אז בן אדם יגיד, טוב, אני יכול ביום ראשון, ביום שני, ביום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי. נראה מתי שיסתדר לי. היום יש לי קצת סידורים. ואז ביום חמישי הוא לא היה מחבס את הכביסה. האישה הייתה אומרת, ביום שישי נעשה. ביום שישי יש הרבה תרדות. יש תרדות של להכין את האוכל. גם מהכנת האוכל היום ופעם זה לא אותו דבר. היום שמכינים אוכל, איך מכינים את האוכל? מוציאים מהמקפיא עוף ומכינים. זה לוקח זמן, אבל פעם להכין אוכל ביום שישי, אז כדי להכין את העוף היה צריך ללכת לשוחט. היו שוחטים את זה ביום שישי, היו שוחטים. ואחר כך היה צריך לעשות את המליחה ואת הכל. זה לוקח זמן, זה היה עבודה הרבה יותר גדולה מאשר היום, הכנת האוכל ביום שישי. אז לכן יכול להיות שביום שישי האישה תגיד, רגע, עכשיו אני טרודה עם האוכל לשבת, ולא יחפשו את הבגדים. והוא יגיע לשבת כאשר הבגדים שלו לא מחובסים. לכן אמר עזרא הסופר, תחפש את הבגדים ביום חמישי, כדי שיהיה בגדים מחובסים לשבת. ויש אומרים שהתקנה הייתה בשביל כל הכנת המאכלים. אמר עזרא הסופר, תחפש את הבגדים ביום חמישי, לא ביום שישי. צריך לעשות את זה ביום חמישי, למה? אם לא תעשה את זה ביום חמישי, אז מתי הוא יעשה את זה? ביום שישי. אז כל כך הוא יהיה עסוק ביום שישי בהכנת הכביסה,
ואז מה עם האוכל? הוא לא יוכל להכין את שאר הדברים לשבת. אז לא משנה, או שלא יהיו לו בגדים מכובסים לשבת לפי דעה אחת, או שלא יהיה לו אוכל טוב לשבת, או מחמת זה או מחמת זה, מחלוקת בראשונים, עזרא הסופר תיקן שיהיו מחפשים בשבת. נפקא מינה בין הטעמים, בימינו שהכביסה היא פשוטה מאוד, אז יש אומרים לפי אחד הטעמים, יש אומרים שפי שתי הטעמים, זה לא חייבים לעשות דווקא ביום חמישי, ובאמת למעשה, כביסה היום בימינו עדיף לעשות ביום חמישי, מי שלא עשה ביום חמישי, כותב הרב עובדיה, שיכול לעשות את זה גם כן ביום שישי, כי המציאות והסיבות שהיו על, כמו שהסברנו, זה לא שייך כל כך בימינו. אבל כל פנים זה היה תקנה של עזרא סופר, שיהיו מחפשים בגדיהם בחמישי בשבת. והיה לו עוד כמה תקנות לאישה שתהיה חוגרת סינר משום צניעות, שיהיו מוכרים בסמים, רוכלים בכל מקום כדי שיהיה לאישה במה להתקשט. כמה וכמה תקנות שקשורים לאישה הוא עשה. שלושה או ארבעה תקנות. גם הוא תיקן שאישה אופה לחם, צריך בבוקר לאכול לחם. אז מה אנחנו עושים? הולכים למכולת, קונים, הגיע כבר לחם של אנג'ל, הגיע, לוקחים, אוכלים. פעם זה לא היה ככה, היו מכינים אוכל בבוקר, מכינים לחם. אז התקין שתהיה אישה משכמת ואופה. ביום שהיא צריכה לאפות, לא תקום בשעה 7 בבוקר ותכין את הלחם. למה אם בשבע היא תלך ותלוש את הבצק ותחכה שיתפר, ואחר כך תסיק את התנור, אז בשעה 9-10 יהיה הלחם. ואז יגיע איזשהו עני בשעה 8:30 וידפוק בדלת, יגיד יש משהו לאכול? אז יגידו לו חכה עוד שעה וחצי. אז לא יהיה פת לעני, לא יהיה פת מצויה. לכן הוא תיקן שתהיה אישה ותקום בעוד לילה, ואז בשעה 4, בשעה 3, אז היא תהיה כבר מכינה את הבצק, כשבבוקר, כשיהיה זמן שכבר אנשים באים, קמים ורוצים לאכול, יהיה פת מצויה לעני שיבוא וירצה. זה הוא תיקן את הדבר הזה. זה כל הדברים הללו זה תקנות של עזרא הסופר. הוא תיקן, הוא היה ראה איפה יהיה מקום צורך שכאן יהיה לטובת זה. עשה דברים. חלק מהדברים זה עניינים כמו שראינו של רוחניות, שיהיה תורה. חלק זה הוא דאג לגשמיות של עם ישראל, שיהיה פת לעני. דאג להם. כתוב שגמרא במסכת בבא בתרא אומרת שבן אדם שהוא רוצה לבוא לפתוח חנות. אם אני תושב ירושלים ואני רוצה לפתוח פה עסק בירושלים, אני יכול לפתוח עסק לפי ההלכה. לא יכול בן אדם לבוא ולומר לי, אל תפתח עסק. אם אתה פותח עסק, זה מפריע לי. למה פה יש כבר בירושלים 18 חנויות שמוכרים דבר מסוים. התה חנות מספר 19, זה ייקח לי מהפרנסה, אל תפתח. הוא לא יכול לומר לי דבר כזה. אני תושב העיר, אני זכותי לעשות פה חנות כמו שאני רוצה. אבל אם בא בן אדם שהוא לא מתושבי ירושלים, הוא ממקום אחר, והוא רוצה לפתוח איזשהו עסק פה, לפי ההלכה, תושבי המקום יכולים למנוע ממנו. מה אתה בא ממקום אחר? אתה לא עדיין כאן, לא מתושבי, תושב קבע פה במקום. אתה רוצה לפתוח פה עכשיו איזה עסק. אתה פוגע בפרנסה שלנו. אל תעשה את הדבר הזה כאן. יש בזה פרטים, מתי כן אפשר, אבל זה, ההלכה, זה מובא גם בחושן משפט. ככה הגמרא אומרת, ככה פסק השולחן ערוך. אומרת הגמרא, עזרא הסופר תיקן שאם יש רוכלים שמחזרים בעיירות ומוכרים כל מיני תכשיטי נשים, מוכרים כל מיני דברים, איפור, כל מיני טבעות, כל מיני נזמים, באים פה לאיזשהו מקום, מגיעים לאיזה יישוב, ורוצים למכור את זה, יש שם חנות, אומר, מה אתם מוכרים פה את הדברים? אני פה ביישוב הזה, יש פה, בפרט ביישוב קטן, יש שם 2,000 איש ככה, ויש שם איזה חנות אחת בקושי שמוכרת את הדברים הללו. אתם באים לפה מוכרים? זה מפריע לי, לכו תמכרו את זה במקום אחר, אל תמכרו פה. תיקן עזרא הסופר, שיהיו אוכלים מחזרים בעיירות, ולא יוכלו בני העיירות לעכב עליהם. למה? כדי שיהיה תכשיטים לאנשים מצויים, ככה יהיה תחרות, אדרבה, יש מישהו יכול לבוא למכור פה, אז יורידו את המחיר, וככה זה יהיה מצוי לכולם התכשיטים, שלא יתגנו על בעלי. כל זה היה תקנה של עזרא הסופר. אז הוא תיקן את כל התקנות הללו, מתי? כשהוא היה, הוא היה ראש הכנסת, אז כמו שהוא היה ראש הכנסת, היה לו גם יכולת, שמעו את הדברים שלו, אז הוא תיקן את התקנות האלה. הוא גם כן כתב את ספר עזרא, כתב את זה, עזרא הסופר, הוא כתב את זה, עד שמובא שם הייחוס של עזרא הסופר, עד שמה הוא כתב. מכאן ואילך כתב את זה אחר כך,
נחמיה. והוא היה בבבל. ולאחר מכן הוא עלה לארץ ישראל. מתי הוא עלה לארץ ישראל? לא מתי שנבנה בית המקדש. בהתחלה כשעלו לארץ ישראל, ניתן רשות לעלות לארץ ישראל, הם עלו לארץ ישראל והתחילו בבניין הבית. אבל עזרא הסופר נשאר עדיין בבבל. לאחר מכן, כמה שנים לאחר מכן, אז הוא עלה לארץ ישראל והוא עזר מאוד מאוד בביסוס של ירושלים. יש בגמרא במסכת מגילה כתוב בסוף פרק ראשון, אמר רב, גדול תלמוד תורה יותר מבניין בית המקדש. יותר מבניין בית המקדש, המעלה של תלמוד תורה. מאיפה אתה לומד את זה? אומרת הגמרא, מעזרא הסופר. עזרא הסופר היה נמצא בבבל. ועלו מאנשי בבל לארץ ישראל כדי לבנות את בית המקדש. עזרא הסופר לא עלה, נשאר בבבל. למה אתה נשאר בבבל? למה אתה לא עולה לארץ ישראל, בניין בית המקדש? אמר עזרא הסופר, יש לי רב. לרב שלי קוראים ברוך בן עריה. ברוך בן עריה היה זקל מופלג. והוא לא יכל, אומרת הגמרא, לעלות אפילו בעגלה קטנה. כלומר, אפילו בעגלה נוחה, נאמר היום יביאו לו איזשהו רכב, שרד, שנוח מאוד, הוא לא יכל לעלות בזה. במטוס הוא לא יכל, הוא לא יכל באמצעים שהיו אז לעלות לארץ ישראל. וכיוון שכן, לא היה לו ברירה לברוך בן עריה, נשאר בבבל. אמר עזרא הסופר, עזרא הסופר היה כבר אדם גדול, הוא לא היה קטיל קנה, הוא היה אדם ענק כבר. אבל אמר עזרא הסופר, אם אני אעלה לארץ ישראל, לא יהיה לי את הרב שלי, את הרבי שלי. אז לא יהיה לי ממי לנק עוד תורה, לגדול בתורה. אני יכול ללמד תורה בארץ ישראל. אני יכול גם ללמד תורה, עזרא הסופר יכל. אבל כדי שהוא יגדל עוד יותר, לדיין לדעת מושגים שהוא לא יודע, הוא צריך את רבו, ברוך בן עריה. אז הוא אמר, חבל לי להפסיד לימוד תורה באיכות, ולעלות לארץ ישראל, לזכות להיות בבניין בית המקדש. גדול תלמוד תורה יותר בבניין בית המקדש. מה פירוש גדול תלמוד תורה? לא הכוונה לא ללמוד תורה בכלל, אלא הכוונה היא ללמוד תורה, אבל לא ללמוד תורה מברוך בן עריה, מהרב שלי. זה יותר חשוב להישאר שם וללמוד ממנו תורה. אז לכן הוא נשאר. כל מה שברוך בן עריה קיים, הוא לא הניח אותו עזרא ועלה לארץ ישראל. אבל אחר כך, כשנפטר ברוך בן עריה, אז הוא עלה לארץ ישראל. כי ברוך, כמו שאמרנו, לא יכל לעלות, אבל הוא יכל לעלות. אז כשהוא נפטר, הוא עלה לארץ ישראל. ולא נחשוב שלא כל כך היה אכפת לו מארץ ישראל, אלא אדרבה, כתוב שמתי שהוא עלה לארץ ישראל, אז כתוב שמה, ויבוא ירושלים בחודש החמישי, אי שנת השביעית למלך. הוא בא, וכתוב שכשהוא עלה לארץ ישראל, אז ביחד איתו, הוא קיבץ את כל האנשים שהיו שמה, בבבל, הוא ניסה כמה שיותר, לעלות, הוא שכנע אותם, עשה פרסומת של לעלות לארץ ישראל, והעלה משם, יש אומרים שאת כל הפסולים, הוא העלה אותם בכוח, הוא לא רצה שישארו שם פסולים, כדי שלא יהיה בעיה של יוחסין, אז לא עלה עזרא מבבל, עד שהוא עשה אותה סולת נקייה, אלא, אבל את אלה שהיו מיוחסים, הוא אמר להם, שידל אותם מאוד מאוד לעלות, אבל לא כולם עלו, היו חלק שנשארו שם, היו שם חלק שהם נשארו ולא עלו לארץ ישראל. באמת הגמרא אומרת שכאב לו לעזרא הסופר על הדבר הזה שלא עלו כולם לארץ ישראל. הוא רצה שכולם יעלו לארץ ישראל. מה, יש לנו בית המקדש ואתם לא עולים? למה אתם נשארים פה בבבל? הסיבה שהם נשארו בבבל כי אז הם כבר בנו להם בתים והיה להם שם טוב. אז הם אמרו, מה, אנחנו נעלה לירושלים. ירושלים באותה תקופה, מי שיראה בספר עזרא, לא, וגם בתחילת נחמיה יותר, לא היה מצב טוב בירושלים. היה מצב של פחד. זה כתוב שם שהם היו בונים את החומה של ירושלים, אז חלק היו עובדים, וחצי היו מחזיקים ברומחים, שומרים מפני הסובבים שהיו מפחדים שיבואו להילחם איתם. אז לא היה מצב פשוט. ולא היה להם מה לאכול, היה גם חרפת רעב, ככה כתוב. אז היה מצב קשה. אז אמרו, אנחנו נמצאים פה אמנם בגלות, אבל כבר התמקמנו פה, התיישבנו, בנינו בתים, נטו קרמים, אז לא, עכשיו אנחנו נלך ולעלה לארץ ישראל. חלק עלו, חלק לא עלו, לא רצו לעלות. ולכן אומרת הגמרא במסכת מגילה, שפעם אחת רבי יהושע בן לוי היה ריש לקיש, הוא היה שוחה בירדן. והוא ראה את רבה בר בר חנה. אז ריש לקיש, זה ריש לקיש ורבי יוחנן, היו מאנשי ארץ ישראל. רבה בר בר חנה, מקורו היה מבבל.
אז הוא אמר לו ריש לקיש לרבה בר בר חנה, הקדוש ברוך הוא שונא אתכם אנשי בבל. אמר לו למה? אומר לו בגלל שאתם מתי שהייתם שמה, למה לא עליתם לארץ ישראל? למה חלק נשארו שמה בבבל? למה לא עליתם בזמן שהיה בית שני? הייתם צריכים לעלות. יש פסוק בספר שיר השירים שכתוב שמה, אם חומה היא נבנה עליה תירת כסף, ואם דלת היא נצור עליה לוח חרס. אומר מה פירוש? אומר ריש לקיש, אומר אם חומה היא, אם מתי שעם ישראל עלו בזמן בית שני, הם היו עולים כמו חומה. חומה זה סגור, סגור לגמרי, הרמטית, מסביב לעיר. אין דבר כזה מקום פרוץ, זה לא חומה. חומה זה כולו צריך להיות סגור. אז אם הייתם עולים כמו חומה, שהיא אטומה לגמרי, ככה כולם היו עולים מקשה אחת. אם הייתם עולים כחומה, אז נבנה עליה תירת כסף. כמו כסף, לא שולט בו רכבובית, אז גם לא היה שולט רכבובית. והיה אותם דברים שהיה בבית ראשון, שהיה שם השכינה, והיה שם האש הייתה רבוצה כמו אריה, כל זה היה נמצא גם כן בבית שני. אבל בגלל שאתם לא הייתם כמו חומה, אלא דלת היא, כמו דלת, כמו שיש מקום שיש שם שתי דלתות, פותחים דלת אחת ויוצאים. אחר כך מהצד השני נכנסים, פותחים את הדלת השנייה וסוגרים. פעם פתוח זה, פעם פתוח זה, פעם שתיהם סגורים, פעם שתיהם פתוחים. דלתות זה מיועד לפתיחה וסגירה. אז גם אתם, כשעליתם, דלתי. עליתם כמו דלת, שחלק פתוח, חלק סגור. לא עליתם כולכם. בגלל זה נצור עליה לוח ארז, כמו ארז שעולית בו רכבובית. אז גם בבית שני לא היה מה שהיה בבית ראשון. בבית ראשון היה בת קול, בית שני לא היה בת קול, הרי רוח הקודש. זה דרגה פחותה. לא היה את אותם דברים. אז עזרא הסופר כאב לו הדברים הללו מאוד. לכן יש אומרים שזה הסיבה שעזרא הסופר כנס את הלוויים שלא יקבלו רק הם מעשר ראשון. הרי יש לנו תרומות ומעשרות. התרומה ניתנת לכהן. אחר כך יש מעשר ראשון, זה צריך לתת את זה ללוויים. כיוון שהם לא עלו בימי עזרא, הלוויים, בגלל הדבר הזה, כנס אותם עזרא ותיקן שאת המעשה ראשון נותנים לא רק ללוויים, אלא אפשר לתן את זה גם לכהן. יש ביורה דעה מחלוקת בין מרן לרמה, מה קורה בימינו, האם הכנס של עזרא הסופר היה רק בימי עזרא, רק לדורו, או גם דורות הבאים. אבל בדורו על כל פנים זה מוסכם. איך? מהתורה אפשר לתת את זה גם. זה, הוא לא תיקן דבר שאי אפשר. זה רק רכוש שלהם. אבל זה יכול לאכול גם, גם, גם כשנותנים לכהנים, יכולים לאכול מזה. אין איסור לאכול את זה. אבל הזכות הממונית היא שייכת אכן ללוויים, ויש כוח ביד חכמים. זה דבר ממוני, זה עניין של ממון. להפקיע. אז הוא הפקיע את זה שזה לא זכות שלהם רק, אלא גם אפשר לתת את זה לכהנים. ככה עזרא הסופר תיקן. אז זה היה באותו זמן, בדורו על כל פנים. דורות הבאים מחלוקת. למה היה התקנה הזאת? כי הוא הקפיד עליהם, למה שהם לא עלו? הזכרנו פעם, יש ספר מלאכת שלמה, של רבי שלמה הדני. הוא חיבר חיבור מפעים. מי שרואה את החיבור שלו, יש את זה בכמעט כל המשניות, מקראות גדולות, יש שם למטה מלאכת שלמה. על כל השישה סדרים. אז הוא, מי שיסתכל בסדר זרעים, בהתחלה, לפני מסכת ברכות, יש לו שם הקדמה, גדולה מאוד. בחלק מההקדמה הוא כותב שם, כמדומני בהתחלה, הוא אומר, מבית אבי אבא, שהיה מערי התימני מקובלני, דיינו, אבות אבותיו היו מתימן, מערי התימני, ככה הוא אומר. והוא אומר שמקובל בידינו, במשפחה אצלנו, שאנחנו נמצאים שם בתימן, כבר מהתקופה, הרי היה, אנחנו הזכרנו בתחילה, שהייתה גלות שנבוכדנצר בא והגלה את עם ישראל, בזמן חורבן בית שני. אבל, בזמן חורבן בית ראשון. אבל לפני חורבן בית ראשון, קודם לכן, בא מלך אשור, סנחריב, והוא הגלה את עשרת השבטים. שם כתוב שהוא הגלה אותם וינחם בחלח ובחבור נהר גוזן והרי מדי. שם אותם בכל מיני מקומות. זה היה לפני חורבן הבית, כמה עשרות שנים קודם לכן. אז אומר רבי שלמה הדני שאני מקובל מבית אבי אבא,
במשפחה אצלנו, שאנחנו מאותם אלה שכבר גלו בעשרת השבטים, גלינו קודם לכן והגענו אז לאותו מקום, ואנחנו נמצאים שם. ועוד מקובלים אנו שמתי שעזרא הסופר עלה לארץ ישראל והוא אמר שכולם יבואו, אז הוא שלח לקרוא שנבוא, וגם אלינו הוא קרא, הוא בא אליהם ואמר להם או שהוא שלח להם שליחים, הוא אומר שגם אליהם הוא קרא, מהקט ששלח להם עזרא לעלות בבינן בית שני, והם לא עלו. ועזרא הסופר הקפיד עליהם, ויקללם להיות כל ימיהם בעוני, ככה הוא אומר על משפחתו שהיו שם, ואומר באבונות נתקיים בנו הדבר הזה, גם עוני של תורה וגם עוני של ממון לתפארה. לא שהם לא היו תלמידי חכמים, היו תלמידי חכמים. הוא מציין שאבותיו היו מלמדי תינוקות, היו יודעים ספר, אבל כנראה הוא מתכוון באופן יחסי. הוא אומר שהתקיים במשפחה שלו הדבר הזה, וגם ידוע שמלמדי תינוקות אין להם עשירות, אז היה להם גם עניות של ממון וגם עניות של תורה, הוא אומר. והוא, אבא שלו, זכה ועלה לארץ ישראל, רבי שלמה עדני. הוא עלה, האבא של רבי שלמה עדני ואשתו, והבן שלו שלמה, שהיה אחר כך תלמיד חכם גדול, ושתי בנותיו. ובדרך אשתו של האבא, כלומר האמא של רבי שלמה עדני, נפטרה בדרך. זה לא היה פשוט לעלות, בכל התלאות של הדרך היא נפטרה. אחר כך הם הגיעו לארץ ישראל, הם התיישבו בצפת, ושם יד השם פגע בם, וגם כן נפטרו שתי הבנות, נפטרו. מי נשאר? האבא ורבי שלמה עדני. האבא נפטר גם כן, אינני זוכר. אני חושב שהוא עלה איתו לירושלים, או שבצפת, כי מדומה לי שהוא עלה איתו לירושלים, אבל הוא נפטר גם כן, האבא. מי נשאר? רבי שלמה עדני, כשהיה נער בגיל 15-16 בסך הכל, מסכן, הוא היה בודד ולבד, והוא היה אדם מאוד מאוד ביישן, הוא לא רצה לקבל מתנות מאף אחד, אז הוא היה נחבא אל הכלים, לא היה רוצה שיתנו לו מה לאכול, עבר עליו ימים בלי לאכול, כל זה הוא עצמו כותב, את כל מה שעבר עליו, את כל הקושי שהיה לו, עד שהוא אומר שאחד אומר את שמו, שהוא שם את עינו עליו, והוא לא ויתר לו, הוא הלך אחריו, הוא עקב אחריו, עד שהוא לקח אותו והוא הזמין אותו, ולא היה לו ברירה, לא היה לו נעים, הוא הלך אליו, והוא נתן לו לאכול ולשתות, והוא הוקיר לו טובה מאוד מאוד על זה, והוא התחתן לאחר מכן, אבל מסכן, הוא לאחר מכן נולדו לו בנים, אבל גם כן היה אז רעב גדול, והיה כל מיני מגפות ודברים, והוא כותב על עצמו כשהוא היה בגיל 52, אחרי שנולדו לו בנים, הוא כותב על עצמו שאני עכשיו לבד, לא היה לו באותו זמן לא אישה ולא ילדים, כי הם נפטרו, עבר צרות ואיסורים נוראים ביותר. אבל כל פנים, אני כתב, זה מה שהוא כותב, שהם מקובלים שלמה נגרם להם הדבר הזה שנגזר עליהם עניות, זה בגלל שבאותו זמן שעזרא הסופר עלה לארץ ישראל, הוא שלח גם אליהם שיעלו, והם לא עלו, והיה לו קפדה עליהם, ולכן נגרם הדבר הזה. כלומר, אני רוצה לומר, ראינו למעלה שרב אומר, גדול תלמוד תורה יותר מבניין בית המקדש, שקודם שברוך בן נריה קיים, לא הניחו עזרא ועלה. אז רואים כמה תלמוד תורה זה חשוב, אבל יכול להיות שאנחנו נחשוב, נגיד, טוב, בסדר. עזרא הסופר היה מאוד חשוב לו בית המקדש, אבל לימוד תורה עוד יותר חשוב, אז כנראה אולי בניין בית המקדש לא היה כל כך חשוב בעיניו. יישוב ארץ ישראל, לא, זה היה חשוב בעיניו מאוד מאוד. ומי שלא בא באותו זמן, אז הוא הקפיד עליהם למה הם לא באים. כאב לו, הוא כנס את הלוויים, וראינו גם מה שאומר רבי שלמה עדני, שהיה לו קפדה על הדבר הזה. אבל הוא אמר, עם כל החשיבות שיש לעניין הזה של לעלות לארץ ישראל ולבנות את בניין בית המקדש והכל, אבל אם אני לומד תורה ושם אני לומד תורה כדבאי ופה אני לא יכול ללמוד את הדבר הזה, אז הוא החליט שהוא נשאר שם. אחר כך כשהוא עלה לארץ ישראל, זה כתוב בספר עזרא, שהוא השתדל מאוד מאוד, ובאו אליו כל מיני אנשים מהשרים, כתוב שמה, הוא כותב בעזרת עת, כתוב שמה, שבאו אליי מהשרים ואמרו לו שתראה, אדוננו עזרא, אנחנו נמצאים פה ויש איתנו הרבה נשים נוכריות, למה הם הלכו שם על הגולה, הם לקחו גם כנשים נוכריות. ועזרא הסופר ישב, כתוב שהוא עשה תענית, מהבוקר הוא היה בתענית והוא שמע אותם והוא בכה וצעק להשם יתברך, ואחר כך הוא הוכיח אותם,
והוא אמר להם, אתם חייבים לקבל על עצמכם לפרוש, ונתן להם תוכחות גדולות מאוד, והם הסכימו, וקיבלו על עצמם שכל מי שיש לו אישה נוכרית, יפריש אותה, יוציא אותה. ושם בספר עזרא בפרק י' הוא מונה את האנשים, אומר, מהמשפחה הזאת פלוני ופלוני ופלוני, היה להם נשים נוכריות. מהמשפחה הזאת פלוני ופלוני היה להם, מונה אותם. וכולם קיבלו על עצמם והפריש אותם, ורואים מהגמרא בירושלמי, שבאמת הוא אחרי כל מה שהוא תיקן אותם והוא הפריש אותם מכל זה, הם זכו והתעלו והגיעו לדרגה גבוהה. כי כמו שאומר הירושלמי, ראוי היה עזרא שהתורה תינתן על ידו. למה? הוא היה צדיק ודורו היה ראוי. הם האלה מה? שקדם דורו של משה שהם זכו וקיבלו את התורה אז באותו זמן. אבל זה היה הדור הזה. אז הוא היה בתחילת בית שני, הוא היה פה בארץ ישראל, קודם לכן הוא היה בגולה, הגיע לפה, והוא עמד בראש כנסת הגדולה, ב-120 אותם אנשי כנסת הגדולה, והם שתקנו את כל התקנות שיש את כנסת הגדולה, הם תקנו את התפילות, את כל הדברים האלה, הם תקנו. וגם המזמור הזה, זה אומר המנוחת שלום, שאמר דוד המלך, זה מדובר על הזמן הזה, שהיה בתחילת בית שני, כמו שנראה בעזרת השם בהמשך, שהוא מסביר שכל זה נאמר על אותו זמן, נסוב העניין של המזמור הזה. חזקו ואימצו.